רציתי לספר לכם משהו, בוקר טוב. לפני שאני אשכח, פשוט חייב לספר לכם, לשתף אתכם, להתחלק אתכם במשהו שתפסתי את עצמי באיזה מחשבה. הרי כשקורה לנו איזה משהו לא נעים, איזה פדיחה שאנחנו עושים, אנחנו מחפשים את מי להאשים. מכירים את המצב הזה? קורה משהו, שכחת משהו בבית למשל, עכשיו חזר מחצי דרך, בדרך כלל תפסתי את עצמי, הייתי מאשים איזה מישהו מהקרבה. בדרך כלל מאשימים איזה מישהו מהמשפחה. ואחר כך זה גורם ל... זה כמו גלגל שלג. גורם ל... כן, זה לתגובות, וזה לא נגמר. עכשיו תפסתי את עצמי במחשבה שאני לא חושב ככה בכלל. לא אכנס עכשיו על מה אני כן חושב, אבל אני לא חושב להאשים מישהו. פשוט וככה, בלי תירוצים, אני לא מאשים אף אחד עכשיו במה שקורה לי. בכלל, באופן כללי, לא רק במקרה הזה. במקרה הזה, זה היה פשוט כזה סימניה כזאת. שמתי את תשומת ליבי בזכות המקרה הזה של עכשיו, על משהו שבדרך כלל הייתי מתנהג אחרת, ועכשיו אני מתנהג אחרת. מאשים אף אחד במה שקורה לי. אנשים מגיעים למצב הזה, על ידי טכניקות ארוכות טווח וקשות, עבודות קשות. מגיעים לזה, כן, על ידי יוגה ו... וכל מיני תפילות. אבל פה אנחנו מקבלים את זה במתנה.